ערב טוב לכולם. אנו מתרגשים להעלות את המופע השמיני בסדרת הזמר העברי שלנו. יוזמה שהחלה בשנת ההקמה של נונה, ומאז נמשכת לה, להוציא עונה אחת של הפוגה בקורונה. נעים להיזכר בכל היוצרים הישראלים שהעלינו מופע משיריהם. נעמי שמר, אהוד מנור, אלי מוהר, סשה ארגוב, יהודה שרת עם סדר פסח נוסח יגור, אריק איינשטיין ולאה גולדברג. והנה אנחנו בעונה התשיעית של מרכז נונה לאומנויות הכל, והשנה בחרנו להקדיש את המופע למי שזכה בתואר המשורר הלאומי, הלא הוא חיים נחמן ביאליק, שהשנה מציינים 150 שנה להולדתו. 9 שנים להולדתו של מרכז נונה, 150 שנה להולדתו של ביאליק, אכן סיבה טובה למסיבה. פתחנו בשבת המלכה מת המלחין יחזקאל בראון, ונמשיך עם מקהלת נונה בשלושה שירים מתוך יצירה נוספת של יחזקאל בראון למילותיו של ביאליק, טווס זהבי. שלושת הפרקים הם מנהג חדש, או בהגייה האשכנזית מנהג חדש, לא ביום ולא בלילה, והיושבה לחלון. Oh,
בבואנו לבצע את השירים של ביאליק, עולה מדי פעם דילמת ההגייה, וכששרים עם ילדים, הדילמה אף גדולה עוד יותר. האם לשמר את חוקי ההגייה כפי שהיו נהוגים אצל ביאליק, או לאפשר לילדים לשיר בהגייה המקובלת היום, שמן הסתם יותר מוכרת ונגישה להם. למשל, על פי ביאליק, היינו צריכים לשיר זאת הסלק ראה, והנה גם הוא ו. מדוע ו ולא ב? שהרי האות ב' בתחילת מילה אמורה להיות דגושה. על פי מה שלימדו אותנו בשיעורי לשון, זוכרים בגד כפת בראש מילה, כן? אך כאן היא איננה מקבלת דגש, משום שהיא באה לאחר עברה פתוחה. הוא ו. אז אני מזמינה את מקהלת נוניטה ואת קרן עם הקלרנית לבצע שני שירים. עציץ פרחים בלחנו של מוני אמריליו, ובערוגת הגינה בלחנו של מנשה רבינה. והאם הסלק בא או בא, את זאת תגלו תכף בעצמכם.
שלום רב שובך, ציפורה נחמדת, מארצות החום אל חלוני, כי קולך כי ערב מנפשי חלתה, בחורף בעוזבך מעוני. אל הציפור הוא שירו הראשון של ביאליק שיצא אל האור, וזאת כשהיה בן 19 בלבד. כפי ששמעתם, השיר כתוב בהתאמה המילאלית שרווחה ביהדות אשכנז, על פיה מקובל להדגיש את העברה הלפני האחרונה בכל מילה. זמרי, ספרי, ציפורי, היקרה, ולא זמרי, ספרי, ציפורי, היקרה. בשיר מביע ביאליק את הגעגועים לארץ ישראל, ארץ שבתקופה הזאת של חייו טרם פגש. השיר עבר עריכות ושינויים רבים עד לרגע פרסומו. בתים רבים נשמטו ממנו, ולבסוף פורסמו, שימו לב, רק 16 בתים. רק. אבל אפשר להירגע, אנחנו נבצע רק 5 בתים מתוך השיר. אם באל הציפור מביע ביאליק את הגעגועים החזקים לארץ ישראל, הרי שבקום ותועי מדבר הוא נוקט כבר בגישה אקטיבית יותר, ומפציר ביהודי הגולה לעלות לישראל. יהודה שרת הלחין את הטקסט והכניסו למסורת סדר פסח נוסח יגור, אשר אומצה על ידי קיבוצים שונים, ביניהם גם האגן מיכאל. ועל כן אל תתפלאו אם חלקכם יכירו את היצירה ואפילו ירצו לפצוח בשיר. אני מזמינה את מקהלת נונה דה קאמרה, יחד עם קרן והקלרנית, לביצוע אל הציפור, בלחן עממי ובעיבודו של צביקה, ומיד לאחר מכן קומו תועי מדבר, בלחנו של יהודה שרת. Thank you.
צהלינה קולך ברוני. שלום לשולך ציפורי היקרה, צהלינה קולך ברוני. את הקטע הבא, קומו תוהי מדבר, אני רוצה להקדיש לחברה טובה ולנכדה של יעל שרת. קומו תוהי מדבר, צומי חיים נחמן ביאליק נולד בשנת 1873
בכפר רדי, אז בשטחי האימפריה הרוסית, היום אוקראינה. בהיותו בן שש מת אביו, ואימו שלחה אותו לגור בבית סבו האדוק. ביאליק, בדומה לכל בני דורו, למד בחדר, ובגיל 17 החל ללמוד בישיבה. אך רצונו העז להרחיב את השכלתו מעבר לדעת, הביאו אותו לעזוב את הישיבה ולעבור לאודסה, שם הרחיב את ידיעותיו בתחומי הרוח. ב-1893 נסע ביאליק לאישה את מניה אברבוך, איתה חי אי אלו שנים באודסה, שם לימד וגם ייסד את הוצאת מוריה, שמטרתה הוצאת ספרי לימוד בעברית. בשנת 1921 ניתנה לו הרשות לעזוב את ברית המועצות, והוא עבר לברלין, שם המשיך לעסוק בהוצאת ספרים בעברית. כעבור 3 שנים עלה לארץ, התגורר בתל אביב, ותרם רבות להפיכתה למרכז תרבותי וספרותי מרכזי של היישוב. לאורך 7 שנותיו האחרונות סבל ביאליק מאבנים בכליות. הוא נפטר בשנת 1934 בווינה, אליה נסע לקבל טיפול רפואי שכשל. הוא נקבר בבית הקברות טרומפלדור שבתל אביב. לפני מספר שנים ביצענו בביצוע בכורה עולמי, כאן באולם הזה, את היצירה גד הגיבור, אסופה של 6 שירי ילדים מאת ביאליק, שהלחין המלחין היהודי האמריקאי סיימון סארגון. אז אני מזמינה את מקהלת נון הקטנה לבצע פרק אחד מתוך אותה יצירה, ברכת המזון. אומנם מקובל לברך את ברכת המזון לאחר הארוחה, אבל הפעם ילדי נון הקטנה רעבים במיוחד ורק מחכים לאכול את ארוחת הערב שלהם לאחר הקונצרט. Thank you.
היה זה השיר מעבר לים, בלחנו היפהפה של שלמה גרוניך. נזמין שוב את מקהלת נונה, איתה פתחנו את הקונצרט, ועתה נשמע מפיה שני שירים. הראשון, עלי באר, בעיבודה המיוחד של שרה שוהם, ששזרה בו יחדיו שני לחנים שונים של השיר. האחד של נחום נרדי, והשני של שרה לויטנאי. לאחר מכן נשמע את השיר מאחורי השער, בלחנו של רני גולן, אליו הצטרפו גם ילדי שכבת וו של נונה קטנה. Oh,
כל ילד רך בישראל נחשף בשלבים מוקדמים ביותר בחייו לשיריו של ביאליק, דרך שירי הילדים הידועים שלו. נדנד ורוץ בן סוסי, בלחניו של דניאל סמבורסקי. כן לציפור, בלחנו של יצחק עדל. מקהלת נוגנים, או יוסי בכינור, כפי שאתם מכירים אותה, בלחן עממי. הפרח לפרפר, בלחנו של נחום נרדי. צביקה לקח שירים אלה ושזר אותם למחרוזת. מחרוזת שירי ילדים של ביאליק. אני מזמינה את ילדי נונה קטנה להצטרף לנערות נונה שכבר על הבמה, לביצוע המחרוזת. Yeah.
ב-1903 הכיר ביאליק את הציירת עיר היאן, אשר התאהבה בו. ביאליק באותה תקופה היה נואש מנישואיו לאשתו מניה, אך פחד שהקשר עם עיר היאן יתגלה ויפגע בשמו הטוב, ולכן ניתק עמה את הקשר כאשר עלתה לארץ. את השיר "הכניסיני תחת כנפך" כתב ביאליק בשנת 1905, ועל פי כמה ממכתביה נראה כי יאן התייחסה לשיר כאילו נכתב במיוחד בשבילה. אולם חוקרים אחדים גורסים כי באותה מידה יכולה הייתה גם אשתו של ביאליק להבין את השיר כמיועד לה, כשיר שיבה הביתה, לאישה החוקית ולכן הנטוש. מפרשנויות אחרות עולה כי השיר חורג מעבר להקשר ביוגרפי מצומצם, אלא מהווה וידוי כן של ביאליק על חייו שהתרוקנו מאהבה ומתוכן, ממשמעות ומתכלית, והוא מבקש עזרה ומחסה. ניתן לראות את תלונותיו של ביאליק בשיר גם כתלונות קולקטיביות על אורח חיים היהודי, שרוב בניו נכנסו בגיל צעיר לאוהלה של תורה, הובלו אל החופה בעודם קטינים, ואכן לא ידעו נעורים ואהבה מים. אני מזמינה את כל מקהלות נונה לסיים את המופע שלנו עם "הכניסיני תחת כנפך", בעיבוד של צביקה. תוכלו למצוא שם שילוב בין הלחן העממי של השיר לבין לחנו של מיקי גבריאלוב. Come!
אנו רוצים להודות לכל מי שלקחו חלק במופע הערב. תודה לכל הזמרים והזמרות של מקהלות נונה, למקהלת נוניטה, למקהלת נונה קטנה, למקהלת נונה ולמקהלת נונה דה קאמרה. תודה לקרן גולדברג על הקלרנית, לקיבוץ מעגן מיכאל ומוסדותיו, לצוות הוידאו, לאלי קישקה על התיעוד. תודה לנשות הצוות שלנו במרכז נונה, לרעות ונטוררו, המורה שלנו לפיתוח קול, ליאל זיגדון אלקלעי, המורה שלנו לתיאטרון. תודה גדולה לנוגה יערי על ההפקה של כל המופע הזה. תודה ענקית למי ששם למעלה על הסאונד ועל התאורה, עיניו קדם. תודה רבה. ותודה אחרונה לך צביקה על העיבודים, הניצוח, הפסנתר ועוד הרבה דברים. ותודה לכם קהל נכבד שבאתם להיות איתנו. אנחנו מאוד שמחים ומתרגשים כל פעם למלא את האולם הביתי שלנו כאן בכל כך הרבה אנשים שבאים לשמוע מוזיקה, וזה באמת נורא מרגש. ועוד תודה אחת כמובן מגיעה לחיים נחמן ביאליק על השירים היפים שכתב לנו, שגם 150 שנה לאחר הולדתו ממשיכים להיות חלק מהתרבות שלנו, ואמן שימשיכו עוד הרבה שנים. וכמובן תודה רבה לנטלי. כמו שנטלי אמרה בהתחלה, כשבנינו את הערב הזה וחיפשנו שירים של ביאליק, אין המון, והרבה מהם גם לא מאוד מוכרים. את שבת המלכה שפתחנו איתו, של יחזקאל בראון, נונה כבר שרו לפני כמה שנים, גם בפסטיבל בצרפת, ותוך כדי החיפושים מצאנו לחן יפהפה של פנחס מינקובסקי, שאני מניח שכמעט כולכם מכירים אותו, ויש לו עיבוד יפהפה של שרה שוהם. בדרך כלל אנחנו לא מכניסים שני שירים, אבל זה היה כל כך יפה שהחלטנו שנכניס אותו כהדרן, ואני רוצה להקדיש את ההדרן הזה לך עיניו. הסאונד שלנו פה נגמר, ואז בשביל שאתם תשמעו יש את האדם היקר הזה שקוראים לו עיניו קדם הזה. עוד פעם, תודה רבה.